It's really a great honor to open this conference. And it's very impressive. We have to salute. We have to salute Boaz Ganor and all the people that are working very hard to do it. Shabtai Shavit, former head of the Mossad, and the one that actually started together with Boaz Ganor this institute, and many other people who are involved in this conference. And it's really an impressive conference, 140 speakers from over 20 countries. You have about 800 participants from over 40 countries. There are here many people who were sent from their unique counterterrorism activities, ambassadors, and from Israel, we have all the people who are involved in the major issues of defense and counterterrorism, including the head of the Mossad, the head of the Shabak, the head of the intelligence, the general that is head of the IDF intelligence, and of course the Minister of Defense, and perhaps even the former head of staff, Gadi Eisenkot, and others. So it's a very interesting conference, and I believe it will inspire us all. Let me say that our university is really unique. We are not just a research institution. We are a university that its main loyalty is to its students, and I'm speaking in English after you. I was supposed to speak in Hebrew. Okay. So I switched to Hebrew. והאוניברסיטה שלנו היא באמת מיוחדת במובן הזה שהיא רואה את עצמה לא רק כמוסד מחקרי, אלא כמוסד שתפקידו הוא לטפח את ההון האנושי של המדינה. ובמסגרת זו אנחנו מכשירים את האנשים לפעול, לקבל את הידע והכלים כדי לפעול כאנשים חופשיים בתוך חברה, תוך כדי גילוי יזמות והגשמה אישית, ובאותה מידה אנחנו רואים לעצמנו חובה ואחריות לטפל בבעיות היסוד של החברה הישראלית, לחנך את הסטודנטים שלנו לאחריות מול אלה שאין להם קול בחברה, וכמובן כדי להמשיך ולהגן פיזית על קיום המדינה ועל ערכיה. ובמסגרת הזו אנחנו עוסקים בשורה של נושאים שהמכון של הלוחמה, המכון הבינלאומי ללוחמה בטרור, הוא חלק מהם, יש קבוצות שלמות, מוסדות של שלמים שעוסקים אצלנו, גנרל ילנד כאן פה עם המכון שלו של מדיניות ואסטרטגיה, יש לנו את המכון של אבא אבן שעוסק במדיניות בינלאומית, המכון של אהרון שעוסק בכלכלה. כלומר, הנושא הישראלי הוא נושא חשוב. על זה אני הייתי רוצה, לכן, זה לא צריך להפתיע אתכם שאני אדבר על הנושאים הפנימיים שלנו. אנחנו נמצאים בתקופה שיש עננים שחורים על ראשנו, כולם מדברים באמת על המועד לייצור הפצצה האיראנית, וכמובן יש המון שאלות מסביב מה הולך לקרות, בעיקר בחיזבאללה וגורמים אחרים, אם וכאשר הם יפעלו תחת מטריה גרעינית, הפצצה הגרעינית, ומה יקרה כדי למנוע את הפצצה הגרעינית. אני לא הולך להיכנס לנושאים האלה, וגם לא כרגע לטפל בנושא של עזה, שהוא נושא כמובן ידוע לכולנו ואיפה אנחנו נמצאים. אני הייתי רוצה להתמקד בעיקר בבעיות הפנימיות. ואנחנו נמצאים כרגע במצב קשה מאוד בגדה, ביהודה ושומרון, כאשר אנחנו נמצאים למעשה במצב לחימה שם, בעיקר באזור ג'נין ושכם, כאשר קיימת סכנה ברורה ומיידית לא רק לאינתיפאדה השלישית, אלא גם לכיבוש הרשות הפלסטינאית בכוח על ידי הגורמים האלה, וכאן אני רואה סכנה גדולה מאוד, ולכן
מה שהייתי רק רוצה לומר, שנראה שיש חשיבות כרגע עוד יותר מתמיד לדיאלוג מהיר עם הרשות הפלסטינאית, כדי לראות מה ניתן לעשות לפני שתחזור פרשת עזה, שהחמאס חיסל קבוצה גדולה מאוד של אנשי פתח והשתלט על המקום, על התוצאות שנובעות מכך. אבל העיקר, מה שאני רוצה להעיר, זה הבעיות הגדולות שקורים אצלנו פנימה בתוך מדינת ישראל. אי אפשר להתעלם ממה שקרה באזור 10 במאי 2021, לפני שנה. הפרעות שהתחוללו בערים המעורבות, שהשתתפו בהם בסך הכל בכל הערים, אלפי אזרחים ישראלים, פלסטינאים או מוסלמים, אזרחי ישראל ערבים, ומה שנעשה שם זה מעורר באמת חשש. ואי אפשר להתעלם, אי אפשר לסגור את העיניים בפני התופעה הזאת. מה שהדריך אותם כנראה זה לא הייתה בעיה כלכלית או חברתית, אלא בעיקר מה שהצית אותם, הדליק אותם, זה הייתה קריאה של החמאס לצאת החוצה, לפעול, והיו כאן אלמנטים כמובן לאומיים ודתיים משמעותיים. התופעה הזאת, ואנחנו צריכים לזכור, בסך הכל היו כמה אלפים בודדים שהשתתפו בזה, זה לא מעיד על כלל החברה, אבל זה בהחלט מעורר דאגה רצינית מאוד. וכשנוסיף לזה את הנושא של הפשיעה בצפון נגד החקלאות הישראלית, כדי ממש לנשל אותם ולתפוס את מקומם, ונוסיף לזה את מה שקורה בדרום, שמנסים לפגוע בנסיעה לדרום על ידי הבדואים וגורמים רבים רבים אחרים, אנחנו נמצאים כאן בבעיה רצינית, כאשר היא מוחרפת על ידי התופעה של הרציחות בתוך העולם, בתוך החברה הערבית. ומי שחושב שמי שאין עליו מורה הדין והוא יורה באחיו, בהחלט מסוגל גם לראות במי שלא שייך למשפחה הדתית שלו, ויכול להיות בהזדמנות מסוימת הקבוצה הזאת גם תחולל ואפילו תאלץ אחרים לפעול נגד מדינת ישראל. יחד עם זאת, אנחנו צריכים תמיד לזכור, הכל במידה, יש קבוצות שלמות שמתוך החברה הערבית במדינת ישראל שאינם נכללים בקבוצה הזאת. מדאיג לא פחות, זה המצב הפנימי בינינו. אנחנו נמצאים בתקופה קשה של ליבוי שנאה בין שני חלקי העם. יש לנו התופעה של הרשתות החברתיות, הנרוקסטינג, כן? בעוד שבעבר היו לנו רדיו, טלוויזיה, עיתונות, שהייתה עליהם ביקורת ציבורית, ברודקאסטינג, היו איזה מגבלות, כאן אין שום מגבלות, והתופעה הזאת היא תופעה מאוד קשה, ומנוצלת אצלנו בצורה איומה עם הרשתות החברתיות, עם הסתה גלויה ושקרים ופייק ניוז וכך הלאה, שבאות להציס את האוכלוסייה, והיא באמת מוצסת. ויש לנו תופעות קשות של אלימות כנגד תופעות, באמת של תופעות של גורמים שונים שמפגינים לצורך פוליטי. יצא לי לשוחח עם שני אנשים שנפגעו שעמדו על גשר בראשון לציון, שני אנשים, אחד מהם הוא, על הגשר עמדו אנשים בני 70 ומעלה, שהם ייצגו את האני מאמין שלהם. ולצידם עמדו שני אנשים קצת יותר צעירים, בני 60, ובאו בא אב עם שני בנים, רצה ללמד אותם איך מתנהגים בדמוקרטיה, ובהתחלה הם עשו תנועות מגונות וכיללו ודברים כאלה, ובסוף, בשביל להעביר את המסר בצורה הגונה, הם עלו על הגשר ותקפו את האנשים. עמדו שני האנשים האלה, אחד מהם היה קצין בסטילים, גם בסדיר במילואים, השני היה בסיירת צנחנים, ואחר כך היה קצין במקום אחר,
הוא במקרה גם איבד רגל שהוא עלה על מוקש נעל באיזשהו משהו, והם עמדו עם ידיים מאחורה כדי לא להגיב וכדי לחסום את הדרך בפני החבר'ה האלה שלא ירביצו לאנשים המבוגרים, ואחד מהם באמת חטף בלטה רצינית שכמעט הוציאה לו עין, ואחר חטף מכות, והתופעות האלה הן תופעות שחוזרות על עצמם. הן לא תופעות רק של מחאה, אלא תופעות של אלימות, של אלימות, אלימות פוליטית שהולכת וגוברת. אחד הדברים שראינו לאחרונה זה היה מכתב של גברת ספורטה, כן? ששלחה שני מכתבים, והיא באמת, אפשר באמת להגיד שהיא עושה דברים כמו שצריך, היא לא יימה רק על ראש הממשלה, בנט, שהוא יחטוף כדור, אלא היא גם הסבירה, שאם הוא לא יתפטר מתפקידו, היא תירה גם, היא תחסל את הבן שלו, את יוני, וגם את, איך שהיא כתבה שם, את אשתו הנוכלת, כן? התחסל גם את אשתו הנוכלת של בנט וכך הלאה, וכדי שיבינו את הרמז, היא צרפה גם כדור חי לתוך המכתב, וכדי שזה לא ייראה כאילו זה סתם, אז היא באמת כתבה את המכתב, בלי להשאיר תביעות אצבעות וכך הלאה, כדי שיבינו שזה רציני, ולא בקלות יגיעו אליה וכך הלאה. אלה תופעות מאוד קשות. אבל התופעות האלה מעידות על קרע עמוק מבחינת החשיבה של הדמוקרטיה הישראלית. התפיסה שמקורה דרך אגב בציבור החרדי, דרך אגב גם בציבור החרדי, שוב, לא נכון להכליל, אבל חלק מהציבור החרדי בתקופת הקורונה פגע בצורה רצינית מאוד בעקרונות של השלטון החוק, וקרא לשוטרים נאצים, והמאדרים שביניהם אמרו שמלחמה להשם בעמלק והתכוונו לשוטרים. בקיצור, אני אומר, יש כאן תופעה של אלימות שמתרחשת לכל רוחב החברה הישראלית כחלק ממאבק פוליטי. עכשיו, צריך לזכור, יש קבוצה שהיא, לפי השקפת עולמה, מתנגדת לרעיון של ביקורת חוקתית על הכנסת. התפיסה שלהם אומרת, מסיבות דתיות, שבעוד שאפשר להסכים למצב שיש החלטות ברוב קולות, כדי למנוע מריבות וכך הלאה, לא בא בחשבון שאיזשהו גוף שהוא לא בא מהמקורות הדתיים, יעמוד על, יבקר את החקיקה של הכנסת. לפי תפיסה זו, הכנסת היא ריבונית, והיא יכולה לעשות מה שהיא רוצה, ואין עליה למעשה מגבלות, זולת רוב בכנסת, שאנחנו יודעים איך הוא מושג. במילים אחרות, ההתקפה מול הביקורת השיפוטית, ההתקפה נגד בתי המשפט, ההתקפה נגד כל הגורמים שאחראים על שלטון החוק, החל מהמשטרה והפרקליטות וכך הלאה, התקפה רבתי, לא שמציעים שינויים ותיקונים שבהחלט יש מקום להפעיל, אבל התקפה רבתי הזאת מערערת את היסודות של השיטה. אנחנו נכנסים לבחירות. הבחירות האלה יקבעו במידה רבה מאוד את דמותה וגורלה של החברה הישראלית. כאן יש שסע עמוק בתוך החברה, עם משמעות מאוד עמוקה, כיוון שתזכרו שהתופעות בהונגריה ובטורקיה של ארדואן וגם בפולין, השילוב בין דת קיצונית ולאומנות והתפיסה, אותה תפיסה בדיוק שאומרת שרק הפרלמנט הוא ריבון והפרלמנט והנציגים שלו שולטים בכל המערכות ולכן יש שליטה מוחלטת של המדינה על כל האיזונים שביניהם, היא הביאה לתופעה שהם קוראים לעצמם דמוקרטיה לא ליברלית, שזה לא דמוקרטיה בכלל, והבעיה בסוג כזה של דמוקרטיה, שברגע שהיא נכנסת קשה מאוד לשנות אותה, כיוון שהם שולטים על כל המערכות ויכולים לנווט את הכל כדי לשמור על הכוח שלהם וכך הלאה. ולכן, מה שאני רוצה לקרוא מעל הבמה הזאת, לכל המפלגות במדינת ישראל, אנחנו נכנסים למערכת שבדרך כלל היא מערכת של השמצות ונאצות וזריעת רעל ותקיפות מכל הצדדים. אני קורא לכל המפלגות להבין שאין לנו מנוס, לא סתם מניתי את הבעיות מסביב, אין לנו מנוס מאשר
לחיות ביחד ולפעול ביחד. ולכן הדבר החשוב ביותר, ואני לא אכנס לפרטים, במערכת הבחירות הזו, על לנו לקרוע את האמנה החברתית. אנחנו כולנו חייבים להיות נאמנים להכרזת העצמאות של מדינת ישראל על כל היבטיה. ועלינו לחזור, אם אנחנו חפצים באיזשהו דיאלוג, ואם רוצים לשנות משהו, אנחנו חייבים לחזור אל נקודת ההתחלה. משום שההגדרה העצמית של המדינה הזאת נקבעה בהכרזת העצמאות של מדינת ישראל. אי אפשר לבטל אותה. זו ההגדרה העצמית של מדינת היהודים. והיא כוללת לא הרבה, אבל כמה עקרונות יסוד של מדינה דמוקרטית. את זה אי אפשר לבטל. אם רוצים לבטל, צריכים לעשות מהלך הרבה יותר גדול. צריכים להגיד מה רוצים לבטל, נגד מה רוצים לבטל וכך הלאה. ולכן, כשאנחנו נכנסים למערכה הזאת, שהיא בעיניי עלולה להיות, לגרום לקרע עוד יותר גדול בחברה הישראלית, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו יכולים להישען על נקודת התחלה משותפת אחת בהכרזת העצמאות של מדינת ישראל. ומי שקורע את המסמך, את האמנה החברתית הזו, כן, הוא פועל נגד המשך הקיום המשותף שלנו במדינה. ולכן, ערב ההתחלה של הקמפיין בצורה רצינית של הבחירות, אנחנו צריכים לזכור שאין לנו מישהו אחר חוץ מאשר אנחנו. ולמרות שיש חילוקי דעות כבדים מאוד, שאף גוף לא ירוץ יותר מדי בשביל לקבל כוחות סוטים, וצריכים לזכור שיש לנו על מה להישען, ממה להתחיל. ואסור לנו להיכנס ליום שאחרי הבחירות, למצב שאנחנו מעמיקים את האימות בתוכנו, ולא מנסים להגיע להבנות לגבי אופיה בתפקידה של המדינה. תודה רבה.